הייתה רק לא במקום הנכון. תראי, גוזלי בחרך גדל, הפך לאוף. או אהובי שלא זזים, מתחיל להצטבר הסירחון. אהבתנו היא כמו, אהבתנו היא כמו, אהבתנו היא כמו. אני שוכבת במיטה ומחכה למה שלא יבוא. ימי זדיין, אל תלטף אותי ואל תגיד כל הכבוד. במקום לטחון את המוח, עדיף תביא לי לביבות חמות. לך תסחוב את הצדק עד הפוק שלך, אתה חמור. אהבתנו היא כמו, אתה חמור. אהבתנו היא כמו, אתה חמור. אהבתנו היא כמו, אתה חמור. טוב, אנחנו בסט קצר, אין לי הרבה זמן. פרוזה שירית לדריה בתמורה לציור. דוגית קטנה בלב ים, ומכאן ומכאן גלים טורפים ונאצים חונפים. מי יצילנה, מי ירחם? דוגית בדד וכל רעמים מנסה להסוות את עצמו לצחוק מתגלגל. שחפים מחרבנים שוקולדות לים, צבים מטילים ביצים שיבקעו רק עוד 100 שנה. אלמוגים מנוגים עם פצע אדום, נחשים מתנשקים צרפתית בארבע לשונות, דגי זהב, צלופחי חשמל, גחליליות אור, קרפיון שמן. חלילה, גאות ושפל ביד הזולת, פוסידון עם הקלשון ובנות הים על הסלע. דוגית קטנה בלב ים והרוח שורקת, גם אם תתהפך היא תמשיך להיסחף. הדוגית הקטנה של תזאוס, שערה ושמש, אגור ותנשמת, שיבולת שועל, כיסוס מסולסל, עץ אקליפטוס, הקוטב הארקטי, דוב עם זבוב על הזנב. אספירין ומרווה, כובע של נייק, רק שחטה אחת, צלע של אר, ערפילית כוכבים, מטונימיה שדופה, מלנומה ממארת, ערב סרט עם כל הכיתה. כל זה דברים שיש בעולם, ודוגית קטנטנה בלב ים שצריכה רחמים, כי למרות שהכל במקום. משהו מרגיש מקולקל בקטע מכני, לא ריקבון. טוב, בעצם הזמינו אותי בשביל השיר הזה שהולך לבוא עכשיו. הנוער ביקש, או בעצם הילדים הקטנים. למה יש פה נוער? תוכניות הילדים והמי. לשיר קוראים ירושלים 2022. הוא מוקדש עופר טיסר שנמצא פה בקהל.
והלחנתי אותו לכבוד האירוע. וואו, זאת הייתה טעות. אני צריך לתאר גיטרה, אני לא יכול... רגע. צריך עזרה? טם, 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 טם. יאללה. טם, טם, טם. הכל חרה בוודי ערבה, חלונות האדומים, חולצים איבר ומזדיינים. דם ושתן, פרי הבטן, מיץ עקוס, גוזל גרוס, דפנה דקל, חסר לי שקל, עוד קצת כסף, כמה כסף, נערה ערה, זורם בחרה, קים ג'ונג איל, שיגר חציל, רוקט פוקט, פרה בשוקט, דייט בטינדר, עם מאסטר ספלינטר. אך בראשי ומרוחב הכל חרה בוודי ערה בחלונות האדומים חולצים איבר ומזדיינים כמה כוח יש במוח קילוואט הכל נקלט שותים ביפו בנזין וקפות כבודה אישה ואנישה שתוק חביבי, הנה זיבי תאכל תסבע, אני נשבע אני נשבע שהכל חרה בוודי ערבה חלונות אדומים חולצים איבר ומזדיינים בטלוויזיה, האינקוויזיציה, חודש מאי, אכזר מדי, סוקולנטים. טוב, אולי לא כל הילדים אוהבים. סוקולנטים, מזדלנטיס, ליפופית, ליפיופית, נייר סופג, ניגוב ולק, רסן קנפני, בום קפתי, מיקרופינס, בבנק יש מינוס, דדי בו כבר, נקום בבוקר, נשתה קפה בערפל. כך עוד שחטה, בום נרגעת, קטל וואן, אכול קטלן. מירי רגב, פזורות בנגב, סון אולפז, אכלו את הגז. הכל חרה בוודי ערבה חלונות אדומים חולצים איבר ומזדיינים או הורידים מלאי עדים קור שם חור יצא קיטור תן בו חתך ירד המתח תחתוך את היד, תאכל סלט. מספיק גלוטן, לך תתחתן. שרמוט המאמי, בואי לסמי. מלון נקי, אסלב ליקי. תחתון גברי, סדין טרי. מיזוג אוויר, זיווג סעיר הכל חרה בוודי ערבה חלונות האדומים חולצים איבר ומזדיינים רגע אחד! מה זה? יש עוד שלוש בתים. כולם רגועים? אוהבת לי היד. בסדר, רגע, זה שבע דקות שיר אח שלי. אז ככה, איפה היינו? כמה כוח יש במוח וכשנחבא, תודה רבה הכל זה קרמה, גם הנגבה את שי הזית
נפלו כמו זין והעקוב גדר עקוב הכל חרה בוודי ערה בדיר יסין קרה אסון בכפר קסם קרה אסון בתלביה קרה אסון עכשיו בסירה קורה אסון מה הסתובבה ונשרף הקור אסון הכל חרה בוודי ערה בחלונות האדומים חולצים איבר ומזדיינים באלעוץ שלחת לי ניוץ אמרת יחלי עושה ענה לי לא נפגשנו אולי חששתי אולי חששתי אולי חששתי ובסוף יהיה בסדר תתגברי יש חברים יש אהבה וגם קצבה אין מדינה את לא זונה אין מדינה את לא זונה הכל חרה בוודי ערה בחלונות האדומים חולצים איבר ומזדיינים הכל חרה בוודי ערה בחלונות האדומים חולצים איבר ומזדיינים תודה רבה. אני ושואם מוצאים ספרים עוד מעט. שואם סכנה מנלה, רומן, ממליץ לעקוב. אפשר להפסיק את זה.